נחכה שזה יטען. לסמוך על הגג, טוב, לא, לא על הגג למטה, לא, מה זה? לא באמת, טוב, לפחות רדע ו-AK עם שוטגן. נשים את זה כאן, ניקח את זה וגם את זה. את ה-AK זה יהיה לרחוק, את השוטגן לקרוב. ניקח את הצ'וק. כבר אנחנו יכולים להחליף את השוטגן בסקאר אל. הסקאר אל יהיה לקרוב והאגל לרחוק. טומי גם לא נראה לי אני אקח. הנה וסט. עוד קצת כדורים. וסט. ופיין. אקסייטד מגנס. לא, נשים את זה על ה... לא שמתי. כאן אין כלום. כאן גם אין כל כך. עוד כדורים ל-AK. ו... את ה-Bullets Loops. נראה לי עשיתי לוט לכל הקומה עכשיו מעלה. כאן תיקים יש, קומפוסייטור, נשים את זה עליי. אוקיי. אנחנו בזום. איזה מזל. ניקח את הסטנט. וגם את ההלמט 2. Mm-hmm.
לקחת את הכדורים ואת המחבת. עוד כדורים כאן ואנרג'י. בואו נתצפת כאן. הנה ראיתי קניש. נשים בנדי. למה לקחתי את זה? יש נייד באמצע הסייף. אוקיי, חזרתי. הנה, אני רואה את האיש הזה. הוא מת. נראה לי שהוא תצפת עליו, הולך לקחת את הלוט שלו. אז נשאר כאן. תרשמו בצ'אטים ללכת להעביר, לקחת לו תלות או להישאר ולתצפת. אני בינתיים אשאר ולתצפת גם. ראיתי שם איש.
לקחת לה את הלוט או לא? שנייה, אני עוצר את הלייב. תתקשרי לאלירן ברמקול. מחייגת לאלירן מסיקה ברמיקול. יש כאן אישה שאני שומעת. איפה יורים? שנייה, אני עוצר.
אוקיי, חזר. טוב, אני אלך לאיש הזה שהרגתי. לא נראה לי, יש כאן אנשים. בוא נראה מה יש לו. יש לו AK, ניקח את הכדורים. ניקח גם את זה. את ה-first head. את ה-flash header, לא נראה לי אני אקח. ואת ה... אני שתי... אין הרבה נראה לי. לא זו, נראה לי הנעלה. יש כאן איש. הנה הוא, עצר כאן לעד הדק. בוא נעלה בחזרה לתצפה. הנה הוא לקח את הדאצ'ה. נו, העץ הזה מסתיר. הנה הוא. מה הוא עושה? טוב, הוא כבר לא בשדה הראייה שלי. זה היריות האלה. דן בסייב, זה סייב השלישי שאני בתוכו. נראה לי אנשים עכשיו מהחצי הזה, כאן, יתחילו לבוא. אני שומע איזה הנה דרופ. I don't know.
איזה. הנה, נראה לי הוא עצר על להחיות את עצמו. בטווח האש שלי. הנה הוא. אני אפשר לחזור טיפה? לא. אני עדיין שומר אותו קצת. וואו, 20 אנשים על זון כזה, מה? אוקיי, הזון הבא אני לא בתוכו. אבל אני די לידו. טוב, בוא נתחיל להתקדם. אני שומע כאן איש. עכשיו הוא איזה. נראה לי הוא נוסע לבית הזה. בוא נלך לכיוון הסייף. אני עולה, יש שם צ'יפ.
אלירן, אלירן, תיכנס לוואטסאפ. הוא אין לו הרבה. אני לא צריך את זה, אני לא צריך את זה. נראה לי זה אקדח אוטומטי. כן. אנרג'י. נשים את זה על אוטו. גם על זה על אוטו. את האנרג'י. אני רואה שם איש. רגע, אני הולך. אוקיי, חזרתי. אני לא ראיתי לאיפה איש הזה הלך. אבל זה נראה לי שזה לאן גר מפה. אני עכשיו לחפש רכב. לא נראה לי, אבל אני לא, אני יכול גם ללכת. אבל אני יכול גם לקחת את הבגי הזה. נראה לי אנשים באו לכאן.
ניקח להם אותו. וסט 2 זה טוב. אקסטד מגנסון לא צריך. מה היה כאן? רדות? אני אקח. עוד פי 18 C. אני אקח את הקרוסבואו, לא יודע למה. איש כאן אני לא בטוח להיות כאן. אני אקח את הבאגי ואסע לסקול. Thank you.
הנה עוזי. קומפוסטור לאיז. אז קומפוסטור לסמצ'י. אז כן, אין לי מקום. פיין וסטן אני אקח אקסייטד מגנס מספר, את זה אני יכול לקחת. אני לא אצא מכאן, יש לי אידאה. עוד סיכון כי לא בא לי לפתוח את הדלת. הנה מצ'טה וקסטה. נפח את הכובע ואת הכבוד שלו וגם לא משנה, אני צריך חובה די טוב. לא אסם די קרוב. אופו. NSTS אני אקח את זה רק כי אין לי משהו. This case it is the mistake.
אני אקח ככה. אני לא יודע מה עדיף, קרוסבואו או... אסקס, אני אקח קרוסבואו. אני אקח רגע. קרוסבואו זה שקר, זה למה העדפתי אותו. ואנחנו ברצון.
יאללה, בוא נמשיך. אומיגן ועוד פעם קסדה לבי שלוש. ניקח את הכדורים. אני אשים את הפלש הידה.
די קרוב לסיים. נראה לי אני אעשה עוד פאזל ואלך לכיוון הסייב. אוקיי, די אני זמן כל כך. טוב, נראה לי אני אלך כבר.
לזרוק את זה. נשים את זה. Medkit. Okay, yes, okay, yes, I'm gonna cut it. I'll get one. Tareda. Let's pick shallows. Fat energy. למה יש לי את הכדורים האלה של ה-UMP? אין האופנה
משהו ביתו. זה נראה לי היה אופנה שלה בסקור. אורי, אבל אז, נו, אבל אז מה יהיה העניין בזה? לא ישמעו אותי מדבר, ואז לא ישמעו גם את המשחק. אז הבנת? איזה רעש יש? כן, אורי, אני משחק לבד. נראה לי שכבר עכשיו לא... אני לא אקח את הדאצ'יה. יש כאן איש קרוב. הנה ראיתי את הקק של הברי שלי. הנה הדאצ'ה שלו. ואני צריך שמלץ. טוב, הרגו אותי. ואורי, אני עצרתי את הלייב.
אבל הייתי צריך. טוב, יאללה. אורי, תגיד לאלירן. לא יודע, עד שימאס לי, או עד שאימא תגיע. טוב, אני אלך למקום כאן, כבר למיליטרי, אני לא אצליח. לפחות יש לי רכב. בניין הזה. אוקיי, אין כלום. נראה לי אם אני אמצא איזה סנייפר ואיזה כוונת טובה, אני אעלה לבין טוטל הזה ותצפת על כולם.
עכשיו רק חסר לי כוונת. איפה המדרגות? אלעד עשה תרומות ומה? וכמות הסאבים, מה יקרה לה? מה אתם אומרים לנסוע לכאן? אוי לא
הגרפיקס זה סבבה. Open. AK. הפיין הזה, נזרוק את זה. לא, לזרוק. או, גם קרק. דיק שתיים. איזה מזל. כוונת, בבקשה שיהיה כאן איזה כוונת. סקר. לא יודע אם לקחת, לא נראה לי. טוב, זהו כבר, אני לא יכול לראות אותו. Thank you.
תעזוב. יש דרופ. יודעים מה? בוא ננסה לקחת את הדרופ. נראה לי מחוץ לסייב הדרום. נראה לי אזור נסגר, אין מיילתה. טוב, אין כאן. נראה לי אני כבר אלך. בלי האוטו. אני לא יודע מה הוא מנסה לעשות האיש הזה. הדעת ששלו זה איסופה. אוקיי, הנה הוא יצא. עכשיו מנסה. נו, זה לא פגע בו. טוב, נו.
אורי, מה אתה רושם? Is that better? נורי, די. לפחות אקדח יש לי. מקווה למצוא איך מכונית גם, כי נראה לי זה הסייב די רחוק.
יוצר. אוקיי, החזרתי. הגופה שלו. אני מקווה שיש לו דברים. בואו ניקח את האופנוע הרוס הזה. הוא הרוס. מדי. אני די צריך כדורים ל-SKS. אוקיי, יש לי עוד כאן ריצה.
הנה אלמוג. הבאתי לך מוד. וגם לאורי. אלמוג, לפני כמה זמן הגעת? אורי, למה אתה כל הזמן מוחק את ההודעות? אוקיי, הנה האיש השלישי. אני משער שלא היה לו כלום, נכון? מת? חמש אנשים כבר. לא יודע אם להחליף את השוטגן. אני די טוב איתו, אתה רואה. לא, תיקח. נו, למה זה לא לוקח? לקחתי לו את הדבר. בוא נראה מה היה לו. לא נראה לי, לא היה לו שום דבר שווה. אלמוג, 5 קילים ראית? אתה רואה את האיש אלמוג?
חריגות. לא נראה לי אני אקח כלום. אלמוג, אבל 6 הריגות במשחק. ראית? וששתם זה רק עם שוטגן. אלמוג, אתה יודע מה העבודה של... נו. אלמוג, אם אתה כאן, אתה יודע מה העבודה של מודים? אם מפרסמים את הערוץ, אז... לעשות לו טיים אאוט. אני בקושי משתמש ב-SKS. אני רואה שם איש על החוף של המיליטרי. אין אוף שם. וואי, איך אני צריך 8 סקופ. ואני לא הולך לעשות בבתים האלה כאן לוט כי עשו עליהם. יחסית ללוט שלי, אבל עשיתי די הרבה. כמה אנשים בלייב? רק אחד. אלמוג, אולי תתקשר אחרי המשחק הזה דרך סקייפ. וואי, איזה מזל. לא רציתי לחצות את הגשר של המיליטרי. אוקיי, יש כאן דרוב. כבר 27 אנשים. אלמוג, אתה רואה למה שודיון זה כזה קטלני? עוד 25 נשארו.
הייתי צריך כבר להיות מוכן עם ה-AK, עם ה... נו. עם ה... איך קוראים לזה? עם השוטגן. אם אתה עדיין כאן.